איציק, אני נראה מוכן לתוכנית? יש לך קצב גילוח על הלחי. אז לך תביא מגבת. אני לא רואה קצף, אני לא מרגיש כלום. איציק, נו באמת. יפה. אפשר להתחיל? איציק, נו תעשה לי טובה, איציק המציק. הפעל כבר את אות הפתיחה. השפון על הגל, השפון גיבור העל, הוא גיבור העל. באמריקה קוראים לי א' בטמן. שלום שלום לכולכם ולכולכן. היום בתוכניתי השפון על הגל הייתי רוצה לדבר איתכם על החשיבות שבלדבר עם אנשים. כשאני אומר לדבר אני מתכוון לדבר ממש זה עם זה, לא דרך מסרונים, לא דרך הפייסבוק ספר הפנים או הוואטסאפ מה למעלה, ממש לדבר זה עם זה. השפון, סליחה להפרעה. כן איציק, אבל לא עכשיו. אבל אני רוצה לדבר איתך על שוקי התוכי. שוקי בוא רגע. מה שוקי עכשיו? אבל אמרת שחשוב לדבר. אז דבר עם שוקי התוכי, לא כאן. אבל רגע, אבל זאת בדיוק הבעיה. מה הבעיה? שוקי אי אפשר לדבר איתו, כי הוא חוזר רק על הסוף של המילה. מה זאת אומרת? הנה, תקשיב. שוקי, תגיד שלום. לם. תגיד את כל המילה. למה אתה לא יכול להגיד מילה שלמה? אתה רואה? זו באמת בעיה איציק, אבל דע לך שלפעמים חלק ממילה, או במקרה זה סוף מילה, יכול להישמע כמו מילה. מה זאת אומרת? שים לב איך השפון גיבור האלף בית שואל את שוקי שאלות, ושוקי יודע לענות לו תשובות. אמור לי שוקי, מה אני השפון עושה בתור זמר מוכשר? שר. הבנת? אני השפון זמר ששר, ואיך אני יודע לשחק ולכתוב? טוב. האם כישרון גדול בתוכי משתכן? כן. אמור לי שוקי, האם יש מוכשר ממני בכל העולם כולו? לא. אתה רואה איציק, שמעת בעצמך, חלק ממילה, או במקרה זה סוף מילה, עשוי להישמע כמו מילה. תגיד שוקי, השפון הוא כישרון מבוזבז, מה תאמר לו על הבזבוז? בוז. ואיך השפון בריקוד ובשירה? ומה תגיד לכזה כישרון מהלך? לך. זו חוצפה שאין כדוגמתה, זו התוכנית שלי. תגיד לי, אתם עושים ממני בדיחה? אני לא מאמין. אבל השפון, אבל לפחות הבנתי שחלק ממילה יכול להישמע כמו מילה. השפון לא התכוונתי, סליחה.